אמרתי, אני אעשה סרטון עם הקשירה הזו שביקשתם לראות עם המטפחת הזו ועם המטפחת של הפרחים. העליתי תמונה בפייסבוק, מי שלא יודעת, יש לנו קבוצה, זה שאני מנהלת אותה ביחד עם שר המטפחות, חברתי הנאמנה. קוראים לה בחורות למטפחות אנונימיות, מוזמנות להתכנס, מי שעוד לא מכירה. העליתי שם תמונה, והמון בנות רצו לדעת איך אני עושה את הקשירה. אז כבר אני במצלמה, אז אמרתי לו, 15 דקות, יאללה, סבבה. סתם, באמת זה בשבילכם, באמת. אני ככה אעשה את זה צ'יק צ'ק. מה שיש עליי זה מטפחת רגילה כזו, מלברית מטופ 10. קניתי אותה ממש מזמן. מה שאני עושה זה דבר כזה. אני בעצם קושרת אותה, לפני שאני קושרת, אני שמה את הסרט. זה קניתי מקסטרו, זה סעיף, זה לא קניתי, זה אחותי הביאה לי. בטח היא תראה, תגיד את השלטה הזאת, אני הבאתי לה את זה. אז את הבאת לי את זה. היא קנתה את זה מזמן בקסטרו לפני זה 3-4 שנים, והיא פשוט לא השתמשה. אז אמרתי לה, תביא, כל דבר יכול להיות עם מטפחת. כאילו, מיד, כל דבר שאני רואה, רגע, אולי אני אשים את זה מטפחת. טוב, לענייננו, אני לוקחת את הסרט, אני עושה טורבן רגיל. אוקיי, קושרת טורבן רגיל. אפשר לסדר את זה בפנים. זה כזה. אני יושבת עם זה ואני לא מבינה למה אני לא רואה כלום. אפשר להכניס את זה. עכשיו בזה אתם יכולות גם לפתוח. כן, אתם יכולות לפתוח. אתם יכולות לעשות רק באמצע. אתם יכולות לעשות בצד. אתם יכולות לעשות בצד הזה. יש כל כך הרבה משחק. פשוט תשחקו עם זה. זה באמת... זה מגניב. אוקיי, בואו נעשה נגיד לאמצע. את זה אני יכולה להביא גם או לצד הזה או לצד הזה. אתם יכולות לגלגל, אתם יכולות לעשות המון דברים. אוקיי, אני מעבירה את זה לפה. קושרת. ופה אתם גם יכולות לבחור, אפשר לשים את זה נגיד יותר בצד. חצי, ואתם רואות, אני פשוט קצת מהדקת את זה כזה פה פנימה. וממשיכה ללטף מסביב. אוקיי? ממש פשוט. אתם יכולות לעשות על האמצע. ולקשור את זה גם עוד פעם עם מה שנשאר, כדי שזה לא יזוז. תמיד אתם יכולות גם לשלוט בזה אחר כך, כל הקיבוצים וכל העניינים. כמו, אני פשוט מתחילה לשחק עם זה. יכולות לקבץ יותר, לקבץ פחות. אתם רואות את המשחק. וזה, גם יש המון מה לעשות עם זה. וזה אפשר להכניס פנימה את כל השוונצים למיניהם. איפה שאפשר דוחסים. זהו, יש שם אחד כזה. אתם יכולות להשלים את זה גם פה. אוקיי, נגיד. בצורה כזאת ולהכניס פנימה. אתם יכולות פשוט ללטף, ואתם יכולות גם לגלגל. שלדעתי זה הכי יפה. תסדרו את כל החלקים במקום. וזה הכל. אתם רואות, פשוט אם אתן מתחילות ממצב מסוים,
זאת אומרת, אתם עושים את התורבן, לפני שאתם עושות את התורבן, אתם שמות פה איזשהו סרט, תחשבו על כל מיני שילובים של משפחות, שמות פה סרט, ומפה הדרך סלולה, כמו שאומרים, סתם, גם עייפות. בטח אתם חושבים שאני כל הזמן עייפה. אני לא כל הזמן עייפה, רוב הזמן. זה בעיקרון, כאילו, ככה אני מאלתרת קשירות, אם אני שמה פשוט באמצע ומשם אני פשוט זורמת, פעם שמה, פעם מלפפת, פעם מסלבת, פעם עושה גלגלון, לא יודעת, מה שאתם רוצות. אז זה הכל. אני מקווה שנהנתם גם על הסרטון הזה ומהדיבורים שלי הפעם, אפילו שהם שקטים, כי ביתי ישנה בחדר השני, כמו שאתם יודעות. מקווה שזה עזר לכם. ואם יש עוד איזה שהן קשירות נוספות שאתם רוצות, שלרוב, באמת, רוב הקשירות שלי שאתם רואות בסרטונים בתמונות שאני מעלה, לרוב אני מתחילה ככה. אז תנסו את זה גם, כי זה ממש פשוט. ותעלו תמונות, ואני רוצה באמת לראות איך יצא לכם. זה באמת חשוב לי לראות שזה באמת עוזר. וזה הכל. אני מקווה בעזרת השם שנתראה בסרטון הבא. אפילו שזה המשך כזה, הסרטון הקודם, אני אומרת סרטון הבא, ואז אני מקליטה עוד פעם את הסרטון. זה מה יש. תודה שאתם צופות בי, ותודה שאתם מקשיבות לי. וכמובן שבעזרת השם נתראה בסרטון הבא, ותרשמו לי, כי אני מחכה לתגובות שלכם. לילה טוב, ביי ביי.